טוב, אז היי חברות שלי, היום אנחנו הולכות לעשות סרטון שאלות תשובות על חיטוב, על ירידה במשקל, על כל מיני טיפים. עזרה שלי באמת אליכן, שאלתם אותי שאלות באינסטגרם, וזה סרטון שאני עושה במיוחד בשביל זה. אז בואו נצלול ישר לשאלות. טוב, אז יש לנו פה באמת הרבה שאלות, והשאלה הראשונה שהכי הרבה שואלים אותי גם זה איך מתחילים. ואם אני אגיד את האמת, זו שאלה שהיא באמת נורא כללית, אבל יש משהו ראשוני שאני הייתי כן מציעה לעשות. אם את בהתחלה שלך, את פשוט צריכה סדר בראש. תעשי לך רשימה בטלפון ותהפכי את זה למשהו מענה, לא לסבל. כמו אתגר חדש, משהו שיעשה לך עניין. שיהיה ברשימה הזאת את כל מה שאת רוצה להשיג מעצמך. ממש כמו מיני אתגר. מה המטרות שלך? כמה ארוחות את רוצה לאכול? רעיונות לארוחות? לשתות מים? ללכת? להתאמן? על מה את רוצה לשים דגש? שיהיה לך רשום את זה ושתדעי מה את רוצה. כי להתחיל חיטוב זה נורא גדול. אז תכתבי לך ברשימה מה את רוצה מעצמך. ולשאלה הבאה, איך יורדים במשקל? האם יש לזה יותר השפעה על התזונה או על הכושר? וזה שתי מילים שאתם שמות כל הזמן באינסטגרם, גירעון קלורי. בסופו של דבר יורדים במשקל אם את מכניסה פחות ממה שאת מוציאה. ובעיקר זה קשור לתזונה, כי אנחנו שורפים הרבה מאוד קלוריות גם כשאנחנו לא מתאמנים. ואם אנחנו נתאמן, זה פשוט יהיה בונוס מאוד גדול לזה. אז לרדת במשקל זה משוואה פשוטה של פשוט לאכול פחות ממה שאת מוציאה. ושאלה הבאה, האם נכנסתי לספורט ישר באינטנסיביות או שעשיתי את זה בהדרגה? אז האמת היא שאני עשיתי את זה מאוד בהדרגה. אני בספורט כבר 4.5 שנים, ורק בשנה-שנתיים האחרונות אני באמת עושה את זה אינטנסיבי. התחלתי להתאמן לבד בחדר שלי, ממש פה עם מזרון מול הטלוויזיה, בערך 3 חודשים, ואז התחלתי ללכת לסטודיו, וגם שם התחלתי פעמיים בשבוע, וגם המשכתי עוד קצת בבית, לאט העליתי כמויות, ובסוף גם נכנסתי לקבוצה של הבוגרים, התחלתי בנערות. אז באמת שעשיתי את זה מאוד לאט ובהדרגה, וזה גם מה שגורם לי לשמור על זה לאורך זמן. לא צריך למהר ולא צריך ישר לקפוץ למים העמוקים. קחי את זה ברגוע אם לא התאמנת אף פעם, תתחילי במשהו בסיסי, ותבני את הכושר שלך לאט. והשאלה הבאה, יש לך רעיון אולי למה לא משתנה כלום? תמיד בסרטונים ששיתפת רואים ממש שינוי תוך זמן קצר. אז מה שיש לי להגיד על זה, זה שזה לא נכון בכלל. השינוי שלי קרה אחרי הרבה מאוד זמן, והוא גם עדיין קורה. הוא כל הזמן בתהליך, ותמיד יש לי לאן לשאוף, תמיד הגוף שלי משתנה משנה לשנה. השינוי שלי ממש לא היה מהיר, וזה מה שיפה פה. שינוי שקורה מהר, הוא גם משתנה מאוד מהר חזרה. ירידה במשקל צריכה להיות בריאה ואיטית. מין אורך חיים כזה, ולא רק 30 ימים שבהם את רוצה לרדת 4 קילו, כי זה לא יחזיק לך וזה יעלה בחזרה. אז תוצאה באמת טובה מגיעה מאיכות של האורך חיים, לא במהירות. שאלה הבאה, רעיון למשהו שאפשר לעשות גם לא בסטודיו או באימונים קבוצתיים, חוץ מהליכות או ריצות. אז באמת שהרבה יותר נגיש ויעיל זה להתאמן בחדר כושר בסטודיו, אבל אם אין אופציה, אז אני חושבת שקודם כל, כמו שאמרת, הליכות וריצות זה באמת פתרון מעולה. ריצות זה אחד הקטגוריית ספורט הכי חשובות שיש. דבר ראשון, היא מחזקת ברמות, היא שורפת המון קלוריות למי שמחפשת אירובי טוב, וגם לאט נהנים מזה ומתאהבים בזה. אז קודם כל ריצה, וגם אפשר לעשות בבית אימונים. כן, זה קצת פחות עצים, אבל אפשר בכל מקום ליצור לעצמך את העצימות שאת רוצה. תכתבי ביוטיוב אימוני היט, שהם באמת אימונים בדופק גבוה ובאינטנסיביות. יש המון מאמנים מחול, וגם לי יש באינסטגרם כמה אימוני היט כאלה, שהם עובדים על דופק וכוח סיבולת ביחד, וזה באמת אימונים מעולים. אז תזכרו את השם, אימוני היט. ושאלה הבאה, כדאי ללכת לאיש מקצוע. טוב, אני חושבת שאיש מקצוע זה באמת אחד הדברים הכי חשובים שיש לעשות בתחילה של תהליך, במיוחד אם את מתחילה מאפס. אני בעצמי, שהתחלתי להיכנס לספורט האינטנסיבי, הלכתי לתזונאית ספורט, והיא עזרה לי להרכיב איזשהו תפריט, שיעזור לי לשמר את האנרגיה שלי, ושאני לא אוציא יותר מדי. ובאמת שזה מאוד עזר לי, והיום זה נתן לי גם הרבה מאוד כלים. אז אני ממש ממליצה לכל מי שבהתחלה שלה, או לא יודעת מה לעשות, או שהיא קטנה, לדבר עם אמא, וללכת לאיזושהי תזונאית. זה באמת יכול מאוד לעזור לך למקד את המטרות שלך, וגם תמיד יש בזה הרבה מאוד אופציות ועזרה לכל שאלה, במיוחד אם את לא יודעת, אז אני ממש ממליצה. שאלה הבאה, איך היית ממליצה להרכיב את הצלחת? טוב, זו שאלה שהיא מאוד תלויה במטרה שלך בתהליך. אם את רוצה לשמור על המשקל, לרדת, לעלות, אבל צלחת מנצחת מבחינתי שהיא מתאימה לכל הקטגוריות שאמרתי, זה תמיד חלבון בכל ארוחה, ושיהיה מספיק. לא סופרת את זה יותר מדי, אבל פשוט כמות מכובדת של חלבון, לא עכשיו 5 חתיכות טופו, אלא חצי קופסה, ותמיד גם ירקות. זה יכול להיות ירקות מבושלים, ירקות מעודים, ירקות חיים, בכל סוג שהם, ויש כל כך הרבה אופציות. אז תמיד גם ירקות ליד, ומבחינת פחמימה זה באמת תלוי במטרה שלך, אבל אני ממליצה, גם אם את רוצה לרדת במשקל, כן לאכול את הפחמימה שלך, שהיא תהיה מורכבת ולא פשוטה, ושהיא תהיה פשוט בכמות מתונה. לדוגמה, 4 עד 6 כפות של בורגול, אורז, קינוע, זה נגיד בצהריים. מבחינת שומן, אני חושבת שזה לא חובה בכל ארוחה, אבל כן חשוב שבמהלך השבוע יהיה לך מנות שומן בריאות, כמו שמן זית, זיתים, אגוזים, וגם זה בכמות מתונה, תלוי למטרה שלך. אז
צלחת מוצלחת היא באמת צלחת שכל אבות המזון נמצאים בה, וכמובן גם מים ליד. ושאלה אחרונה לחלק הזה, נראה לי שיהיה גם חלק 2. אני כל הזמן מצליחה להתמיד תקופה ואז נופלת ונשברת. איך מתמידים לאורך זמן? טוב, אז יש לי מילת מפתח שבאמת עוזרת לנו להתמיד לאורך זמן. והיא לא לסבול. אם את תסבלי בתהליך שלך, זה לא יחזיק מעמד. את צריכה לחפש, כן, זה לוקח זמן, ולמצוא איזה דברים את אוהבת באורח חיים הזה. אימונים שאת אוהבת, ארוחות שאת אוהבת, שגרה שבאמת עושה לך טוב. כי אנחנו לא נצליח להתמיד במשהו, ליהנות ממנו ולקבל ממנו תוצאות אם אנחנו סובלים. אז להתמיד לאורך זמן זה לא משהו קיצוני, זה לא משהו שאת באמת לא נהנית. את צריכה למצוא את הסוג ספורט שאת אוהבת, את צריכה למצוא רעיונות לארוחות שבאמת עושות לך טוב, ולהרגיש שזה יותר האורח חיים שלך. שוב אני אומרת, זה לא תהליך קצר, זה ארוך, זה לוקח זמן, צריך פה סבלנות והתמדה. בכוח רצון, אין מה לעשות, כן, זה קשה, אבל תוך חודש, תוך חודשיים את מתרגלת. והכי חשוב זה שבאמת תעשי את זה בשביל עצמך, להבין שאת לא עושה את זה בשביל אחרים, שאת רוצה להרגיש בשיא שלך. וזה היה חלק 1, תגידו לי מה אהבתם את הסרטון בסגנון הזה, ואני אעשה חלק 2, ואולי אפילו חלק 3. אז תודה רבה שצפיתן, אוהבת אתכם מלא!